אוקיי. עכשיו תמשיך, עכשיו תעשה את אותו דבר. כן, הנה אורן, אני יודע שחקנו את הנקודה הזאת, ואתה יושב עם הרגליים, גם בפורן. אוקיי. עוד אחד, לשבת. לשבת. אוקיי, לשבת. לא ישבת. לא. לא, אתה לא יושב מספיק. הלאה, הלאה, הלאה. אתה לא יושב, זה היה חסר קצת. טוב שאתה... אוקיי. שתיים. טוב לדעת, הייתי בטוח כן. תגיד, אני אמרתי לך את זה. בסדר, אני לא זוכר, אני אומר לך, הייתי זיכרון של צו. אוקיי, יום שישי רגיל, מה זה רגיל? ב-4:30. בסדר. נראה אם אני אוכל להמשיך... אבל לא ירדת בכלל, אתה יכול לעשות לי ככה ולהסתכל על הרקטה ולא זקנים, זה בא מהרגליים. הלאה. יכול להיות שאני יוצא מהאימונים. לאן? לשלומו, כי אני... אמר לי, אני הייתי מסיים מוקדם, הייתי מסיים מאוחר את המקצת. אוקיי. ועכשיו אני מסיים מוקדם. אוקיי. ובאתי לחוקים, לא יכולתי לעלות לשלומו. אוקיי. הנה, זה יכול שאני אצטרך לעזור. אוקיי. לא, זה לא בשתיים, אני בא. איך אתה משחק נורא? למה? מתי לך הוא משחק? זה לא ירדת. אבא משחק עכשיו. מוביל סטייק. אבל מה לך? סתם. חבל לבד ולגדל. יאללה, נתפגש מכאן. ביי. אוקיי, תמשיך. אתם די גמדים, אתם לא נכנסים פה לפריים. כשהם מותחים אותך. אוקיי. עכשיו, קליפורן. עכשיו אני רוצה שתעשה לי 2-3 פורדים, שאתה מחכה שנייה פה, רד, ורד. יופי. אני רוצה שתסתכל אחרי זה בווידאו על השני סיומי תנועה האלה מול הסיומי תנועה הקודמים שלך. גם לזה הוא הגיע משהו. כל הכדורים שלנו קדימה. זה היה טוב, זה היה טוב. איך לא מצליח להגיע, דווקא עכשיו יצא לי, אתה מבין? בדרך כלל מתחיל לבקר על המתחיל. הנה, זה כדור. זה היה טוב. לא, זה מאוחר. תתקרב עם צעדים קטנים. תתקרב עם צעדים קטנים. זה היה בסדר. מעט הגובה זה היה בסדר. דן, תן לי את הכדור שם ליד הגדר של מורן. מה קרה בזה? אתה מזהה שהוא יותר... דן, עוד אחד. שלם את הפציעות שלו, את הפרצופים שלו, ואתה אומר אחרי שהוא פספס. אולי ככה הוא מבין. צד שני.
הולכים ככה אחורה? איך הולכים אחורה? זה מאוד זה היה, זה מאוד. היד למעלה, תעצור. עצור! בסדר, צילמתי. אבל תעצור, למה אתה לא עוצר? תן לי לבדוק אותך רגע. אני רוצה לתקן אותך, להגיד לך איפה אתה צריך להיות. עוד פעם. מצוין. זה היה טוב. מצוין. בסדר, עוד פעם. תעזוב את הכדור. תעזוב אותו. יד, תשאר. בסדר גמור. אוקיי, עכשיו אתה מכסף, אתה ממשיך את הדבר. לא טוב. היד התקפלה, שהוא יראה את זה אחרי זה. עכשיו אתה קודם כל מגיע לטוב, כשקורא לך טוב אתה מכיר, יש לך זמן. בסדר? אוקיי, עוד פעם. תגיע לטוב. כן. תגולי, עוד פעם. התקפל. התקפל אחר. כן. תשאיר אותו גבוה. תשאיר את הגבוה. כן. תשאיר את זה גבוה. תקפל לך. אתה צריך להרגיש פה. עכשיו, יש להבדיל. כן, אבל יש לה... הוא מוריד. אבל זה צריך לתרגל. תראה, מה שלב המחץ זה לא רע, כן? אז תתחיל מלמעלה, תתחיל מלמעלה. כן, פה, כן. בדיוק. גם מפה הוא הוריד. כן, אבל מפה אין ברירה. יש ברירה. תתחיל עוד פה מלמעלה, ואל תוריד. מרפק למעלה, לא, הוא מוריד. כן, עכשיו... אני רוצה שאתה תראה את זה בווידאו. אוקיי, תוריד את זה. לא, אתה לא רואה את זה. זה יורד, זה עולה. כן, תוריד, יופי. זה נראה לי היה בסדר. אין. אוקיי, עכשיו עשית 10 כדורים ומצולמים. עכשיו אתה יושב לגמרי. צות אצבעות. זהו, ורגל נגדית. ושב. אוקיי, ושב. כן, ושב. יופי. ושב. טוב, ושב. יותר לשבת. אוקיי. עכשיו אתה תסתכל אחרי זה בווידאו ואתה תגיד לי את ההבדל. זה טוב. עכשיו אתה תחוקר ותגיד לי מה ההבדל. לא עשית ספליט. כן, נמוך. יופי, שב. אוקיי. לא רע. מי פה? הייתי איתי שם, הוא אמור להגיע.